בוקר טוב לכם מאולם התצוגה של אלפא רומאו כאן בהרצליה פיתוח. היום אנחנו נמצאים בהשקה הסטטית של אלפא רומאו טונאלי, הוצגה לראשונה ב-2019 בתערוכת ג'נבה. מאז הקורונה הכתה כל תחום חיים, גם תעשיית הרכב הגיעה להקפאה. ולשמחתנו היום המכונית הזאת מגיעה לישראל, נהגנו עליה באיטליה, את המבחן אתם כמובן ראיתם, אבל מה שמעניין אותנו היום בעצם, כמה היא עולה, איזה רמות גימור תגן על ישראל, איזה מנועים, יותר נכון, איזה הספקים היא תגיע לישראל, אולי מה לגבי גרסת PHEV, אז כל הפרטים האלה ויותר, אנחנו הולכים לתת לכם בבלוג הקרוב, אז תישארו, לא צריך לפתוח יומנים, רק תפתחו אוזניים. והנה היא לפניכם, אלפא רומאו טונאלי, אולי אחד המותגים הנחשקים ביותר בעולם, אני חושב. אין בן אדם ששומע את השם אלפא רומאו, וזה לא עושה לו משהו בבטן. עכשיו, באיזשהו מקום אולי אלפא רומאו, בתקופה, אולי בעשר שנים האחרונות, טיפה הרגשנו שהיא מתפזרת לנו, ואז הגיעה הג'וליה, ואז הגיעה הסטלוויו, ופתאום הרגשנו אלפא רומאו is back. Rejuvenate לגמרי. כן, והרג'ובינט הזה נמשך היום עם אלפא רומאו טונאלי. נכון, הוא נמשך באיזה מהלך יותר גדול שנקרא מטמורפוזה הזו שדיברת נכון, נכון. עליה. מטמורפוזה זה אומר עד 2030 כל שנה דגם. אגב, 2027 זהו, נגמרו הבנזיניות, אפילו הסמי. תקשיב אחי, הכל יהיה חשמל. תקשיב אחי. זה לא עוד הרבה זמן. זה מבחן לקהילה של אלפא. עזוב רגע את המכוניות. אם הם יישארו? בדיוק. מה האלטרנטיבה? מבחן לאלפיסטים. מה האלטרנטיבה? יהיו מכוניות בנזין אחרות. לא יודע. קודם כל, הם יכולים... שאלה טובה, אבל אני אומר, זה מבחן בשבילהם, כי אני שמעתי מכל מיני מקומות לא קשורים לאלפא בכלל, על כאלה שאומרים, ביום שאלה יעשו ככה, לא נהיה שם. אני עוזב. כן. איומים אנחנו לא. ראית מישהו שעזב את פורשה, שהם עברו לחשמל והביאו טייקנים וכל מיני כאלה? איך אתה עושה את זה, בוס? ומי שזה מבחן לקהילה. מי שזה ממש מטריד אותו, שיקנה כמה, ישים בחנייה, והוא מסודר עד יומו האחרון כנראה. אתה עשית כזה עם הפריוויה שלך. נכון, איך אני אוהב שאתה מזכיר את הפריוויה? נכון. כבר על ההתחלה. עשית את זה. שתדע שזה מחמם את הלב. זה הפינת ליטוב שלך, כשתהיה ישיש כמוני, אתה תוכל ללכת אליה, ללטף אותה. אגב, ישיש. הישיש שלנו כאן, ביום חמישי הקרוב, חוגג 59 קיצים. נונטט שנים. קיצים. שנים. שנים, קיצים, נונטט, נונטט. אז מזל טוב בשמי ובשם הגולשים שלנו, שאוהבים אותך מאוד וגם אני אוהב אותך מאוד. ובוא נדבר על אלפא רומאו. בוא נדבר על אלפא רומאו, נשמור את חגיגות יום ההולדת. חומוס בשה אולי בכפר קאסם או משהו. איפה הבאת לי את זה? למה לא? כיוון שכבר נסיעות מבחן עשינו על המכונית, אתה עשית, גם בחול, גם בארץ. כן. יש אמברגו עד ה-27, אם אני לא טועה, על נסיעת המבחן. בוא נדבר על החלק אולי המעניין או המסקרם ביותר. בוא נדבר על מה שמותר לדבר. בוא נדבר כסף. בוא נדבר כמה כסף היא עולה לנו. כן. אתה רוצה להתחיל? יש לנו פה את הגרסה... זאת גרסה שהיא first edition, הם קוראים לה באיטלקית ספציאלה. נכון. והיא מגיעה fully equipped. כן. fully equipped, אבל... עם מנוע 130 כוחות סוס. נכון. חשוב לזכור שבכל המכוניות המנוע הוא אותו מנוע, בנזין, ליטר וחצי. אחד אבל וחצי. אבל מוציאים ממנו הספקים שונים. 108 וולט גם יש לה את ה... נכון. ההספקים יהיו 130-160, או PHEV שתגיע בשנה הבאה עם 275... היא תהיה מפלצתונת. 275 כוחות סוס, היא אולי תהיה טילטן הירוק או משהו כזה. כן. רגע, יש לי רעיון לאלפא. היא לא תהיה טילטן ירוק, אפילו לא שמעתי שאמרת אולי, את זה. אולי תהיה טילטן ירוק בהיר, כי זה ירוק כן, כזה ירק לטבע. כן, ירק רק, טילטן ירק רק. בדיוק. לא, לא, טילטן ירוק, כבודו במקונו מונח, הם רומזים בעדינות שזה יגיע, אבל חכה... הם רומזים. הם רומזים, אבל רגע, בואו נדבר רגע על המחירים. אז הגרסה הזו, ה-first edition, 249,000 שקלים, כמות מוגבלת, לדעתי יש פה בארץ 30 יחידות. בדיוק. הגרסאות הבאות שתגענה, תגענה בספטמבר רק, ההזמנות כנראה יפתחו בימים הקרובים, לא יהיו מאות רבות של זה, של מכוניות. הם שואפים למאות רבות. הם יכולים לשאוף למה שהם רוצים. יש יצרן שהיום נמצא בין הפטיש לסדן כמעט בכל שוק, אבל ישראל, כך היצרן טוען, שוק סופר חשוב עבורו. גם עלה פה נשיא אלפא רומאו ש... אימפרטו, הבוס של אלפא רומאו, שדיבר בישראלית לכולנו. כן, היה משעשע, לא משנה. גרסת הספרינט, כניסה בעצם 229,000 שקלים, גרסת ה-TI, שם סופר.
סופר מחייב. זה לא רק כפיר, רגע. ולא רק שהיא שם מעניין, גם המיתוג שלה עם ה-T וה-I. סופר מחייב. של פעם. תוכלת האלפא שנהגנו עליה בית. במוזיאון עם לורנצו ארדיזיו שהיה הנהג איך שלה. איך אתה זוכר? מיסטר לורנצו ארדיזיו. נכון. אז נהגנו איתו, אתם יכולים לחפש את זה כאן. אגב, סיור במוזיאון אלפא רומאו. ג'וליה טי איי, איזה מכונים. גרסת הספרינט כאמור, כניסה 229,000 שקלים, גרסת הטי איי 269,000 שקלים, וגרסת הוולוצ'ה 289,000 שקלים. אלו המחירים. אם אתה רוצה, אני יכול לגעת טיפה באבזור. קודם כל, רמת בטיחות... לא, בוא, רק לפני הבטיחות, רמת בטיחות תהיה גבוהה בכולם, זה איזשהו מסר מאוד חשוב שמעבירים פה לכל רוחב הסדרה, וזה טוב. נכון. אבל אני חושב שבבסיס, אלפיסטים, אוהבי אלפא, רוקדים על שתי נקודות. עיצוב וביצועים. אוקיי. אבזור, אתה יודע, זה חשוב, אבל זה דרגה שנייה. הביצועים בשלב הזה, 130 הם... תשמע, זה לא מכונית גדולה. מכונית קטנה, C-סגמנט, C-SUV. C-סגמנט, נכון. אתה רוצה ללכת להציד בכחולה ככה, תוך כדי שהם מקפלים עלינו כיסאות? ללכת לכחולה דווקא? בוא נלך לכחולה, תוביל אותי. בוא לכחולה. בוא נראה גם את הכחולה. אבל אין לי את המפתחות של הכחולה, אתה מבין, אז... אחרי זה רק אולי נעבור רק לסגיר ושיוכלו לראות את הצבע. בסדר. אבל היא מגיעה... הצבע שלה דרך אגב זה לא סתם כחול, זה הצבע הייצוגי שלה שנקרא כחול מיזאנו. כחול מיזאנו. מיזאנו בלו, זה הצבע הראשון. מה אתה אומר, ג'אנט זהב על הירוק הזה? אתה זוכר איפה פגשנו את זה? אתה זוכר? זה לא היה מזמן. נכון, שאמרנו איזה יופי זה ג'אנט זהב מתאים להם. מי? כל המכוניות היו עם ג'אנט זהב. פורשה. פורשה. נכון, הקיין טורבו ג'י-טי. נכון. זה היה פשוט מדהים, ולדעתי זה יעבוד כאן. תשמע, מה שיפה... הם עשו משהו בזהב, הם הביאו ג'וליה זהב. נכון, היא בחוץ, אגב. אולי נציץ בה, אבל... תשמע, הג'אנט הזה יפה, זה האבולוציה של השעון חוגה, ככה קוראים לזה. חוגת הטלפון. הפחד הוא ש... חוגת הטלפון, לא שעון חוגה, חוגת הטלפון. חוגת הטלפון, נכון, סליחה. חוגת הטלפון. אתה רואה בשביל מה אתה פה? חבר'ה, הבחור המציא עכשיו מוצר טכנולוגי חדש. יופי, בואי. שנקרא שעון חוגה. טלפון חוגה, בסדר, התבלבלתי, נו, מה עכשיו? על כל דבר תיכנס בי. מה אמרת? לא טעיתי בכלל. זה הרגע, זאת מתנת היום הולדת האולטימטיבית שהאיש הזה שאני הכי אוהב בעולם נתן לי. יפה. אל תיתן לי כלום. לא, לא, זהו, סיימנו. זה הטישרט. החגיגות. מה כבר עשיתי? רק התבלבלתי. מה שהבעיה שלי עם הג'אנט... חולה עליך. מה שהבעיה שלי עם הג'אנט, שהוא יפה... לא, לא, זה מין בעיונות עם ג'אנט בצבע כזה, לאו דווקא הג'אנט הזה, שהוא יפה בעולם התצוגה, אבל אחרי שהוא ייסע בפיח ובבוץ, מהר מאוד הוא קצת... אז בוא נגיד... השחור פחות היה... בוא נגיד לדוד מאודיבה... שיזיז את עצמו. שימציא איזה, עכשיו איזה כיסוי PPF לג'אנטים, או איזה מדבקה לג'אנט... שלא מלכלך. שישמור עליו בדיוק כזה. גרסת הכניסה בו, אז שאמרנו הספרינט, מגיעה ככה בבריף. ג'אנט 18, תאורת לד מלאה, קילס, חיישני חנייה, שני מסכים, 10.25, לוח מכוונים, 12.3 אינץ', שיקוף אלחוטי, גם לאנדרואיד וגם לקרפליי, תלוי בגרסה של הטלפון שלך. דיפרנציאל אלקטרוני מוגבל החלקה, כמובן אנחנו מדברים על הנעה קדמית. אני לא בטוח שהוא מוגבל החלקה, אני חושב שהוא יותר... עם טורק וקטורינג, בדיוק. וזה, כשפגשתי את המכונית בחול, הם דיברו, הם לא הפסיקו לדבר על חוויית ההיגוי שלה. אתה עפת על חוויית ההיגוי, אל תבוא לי ביפה וברגוע. אני עפתי על זה, אסור לדבר על זה. ראיתי אותך מתרגש. אסור לדבר על זה עכשיו. לא, דיברת על זה במבחן באיטליה. אבל דיברתי, נכון. זה לא סוד. היא באמת, ההיגוי שלה הוא מהטובים, אם לא הטוב שנהגתי בו. יפה. אז ברשותך, אז אמרנו, הגרסה הזו 229,000 שקלים. תכף נדבר קצת על העיצוב. גרסת ה-TI מגיעה כבר עם תא מטען חשמלי. ו-160 כוחות סוס. נכון. גרסת הכניסה מגיעה עם ה-130 כוחות סוס. הגרסה הבאה, ה-TI מתחילה עם 160 כוחות סוס. היא כבר מקבלת תא מטען חשמלי, מערכת שמע של הרמן קרדון, 14 רמקולים. מושבים חשמליים, מחוממים, מקוררים, תאורת יום טריפל יו. הנה. זגטו סטייל. נכון, שהיא מגיעה, אתה זוכר, את ה-SZ המיתולוגית שלהם. זה גם מאחורה, אגב. אתם רואים את ה-U'ים האלה, נכון? 1, 2, 3, 4. בגרסת הכניסה, לא, אנחנו מקבלים משהו אחר. הנה, בועז בדיוק נכנס, רואים את זה בצורה מצוינת. תאורת אמביאנס גם, 5 גוונים. בקיצור, אבזור אחלה, שהמנוע כבר... אנחנו מדברים על 8.8 שניות ל-100 קמ"ש, 160 כוחות סוס, 24.5 קגם מומנט, שמגיע גם עם
מיילד הייבריד, 48 וולט, שנותן עוד איזה 20 כוחות סוס. סך הכל 160 כוחות סוס לגרסה האמצעית, וגרסת הוולוט שכבר על ה-TI מוסיפה את הג'אנטים, 20 אינץ', מה עוד? פאדל שיפטינג מאחורי, כסף, דלת, כרום, קליפרים של ברמבו קבועים, לא צפים. תראה, הגרסה הזאת, ספציפית... רגע, בתי גלגלים אפורים מבריק, כמו שאתה רואה כאן, נתלים אקטיביים, מגיע בגרסה הבחירה, לא בזאת, זאת אמרנו. אין לה עדיין. לדעתי זאת מינוס. לא, העניין שזאת, הם לקחו את ה... שעת נז כזאת. נכון. הם לקחו את האבזור הגבוה ביותר על המנוע הראשון. נכון. אוקיי? שזה עסקה מעניינת. שזאת עסקה מעניינת עם אבזור... לא, אבל הם פה בולמים אדפטיביים. לא, אבל דבר ברמת האבזור. נכון. דלת המטען חשמלית, כל הפאדל שיפטינג, כל הלוחות שעונים, המסכים, כל ג'אנט 20, כל זה. אבל בסוף המנוע כאן הוא לא מהחזקים, הוא דווקא המנוע הראשון. בוא, אז בייבי סטלוויו, אפשר לתקוף את זה ככה? אני אגיד לך איפה הבעיה שלי עם זה. השאלה, התשובה היא די כן. תראה, הורידה לה מקדימה את השפיצים האלה שהיו לה, יש בסטלוויו, זה כן. תראה, אם אני מעצב של אלפא, זה הכי קל. הכי קל לקחת את הדבר הזה, חוץ מהפנסים שהם בעיצוב של הזגטו, הכי קל לקחת את שלושת האלמנטים האלה, את הגריל ואת שני הפתחים האלה. אתה רואה אותם בג'וליה, אתה רואה אותם בסטלוויו, אתה אומר, זה הבייסיק, מפה אני מתחיל. שאלה מה אני מוציא החוצה. אני לא חושב, בעיניי היא לא בייבי סטלוויו. יש לה הבדל, היא יותר SUV שנמתח פחות לגובה, היא לא קרוס אובר כמו הסטלוויו. נסענו בסטלוויו, סטלוויו גבוהה יותר, נותן לך יותר לוק SUV. בייבי סטלוויו, היא סטלוויו שנדחסה. בסדר, אני... שזה אגב, לדעתי זה מחמאה. לא, אגב, שמת לב שהמספר נמצא לא בחזית. האויב של מצלמות החנייה. נכון. אבל לא, המצלמות בדרך כלל בצד שמאל, אז זה בסדר. אם זה היה בצד שני, זה הייתה בעיה. אתה כבר מכיר את התמרונים האלה שצריך לעשות עם המכונית מול המצלמה, בוא נראה, קלט אותי, לא קלט אותי. למטה בו, אז אנחנו מדברים על גריל אטום. תדחוף אצבעות שם רגע. כאן לא. לא, פה בטוח שלא. כאן. למטה? כאן. אוקיי. גם לא. גם לא, שם? בטוח. שם? אטום. פה? לא. לא אטום? אני אגרום לך להיות... לא אטום. לא אטום. לא אטום. יפה. איך קראת לזה פעם? הסבירו לך, הווילון. הווילון, נכון. ויש לנו פה את החיישן של המקם, נמצא כאן מתחת בדיוק למשולש בשפיץ התחתון, מה שאומר שיש פה סטנדרט בטיחות. וחיישנים פה. כן. ציון 5 כוכבי ריסוק, יורו אנקאפ בישראל, אתה זוכר ציון הבטיחות שלה? אני לא יודע מה הציון שהיא תקבל בישראל, לדעתי אין לה... לדעתי ציון גבוה כסטנדרט, אגב. 7 זה יהיה בטוח. כן, היא די גבוהה כנושא של ילדים, לדעתי, אין לה. אני חושב שכן. אבל לא בטוח, אבל היא תהיה או 7 או 8, אין לה, לא פחות מזה. וזה יהיה כסטנדרט. נכון. וזה לא חסוך. הם שמו את זה, הם פה לא שיחקו על כל נושא מערכות הבטיחות עד הסוף. פתח לי מכסה מנוע. וזה יפה מאוד. לא נציץ ברגע. אנחנו נמצאים ממש בסוף אירוע השקה, כמו שאתם רואים פה כבר... איך אומר מיסטר ברנס? סמית'רס, ריליס דה דוגס. עוד שנייה. למטה. יופי. עכשיו שים לב, אין בידוד לשיפוד. מאוד עדין. רגע. מאוד עדין העניין הזה. הנה זה. יצאת? בבקשה. זה המנוע, חביבי. לא צריך בידוד לשיפוד. 1.5, 130 כוח, יודע לספק גם 160 כוח. זה המנוע החדש של סטלנטיס. כמה צילינדרים אגב? 1.5 ליטר. זה 4 צילינדרים? 4, כן. כן? 4 בוכנות, נכון, כפיר? 4 בוכנות? כן. 4 בוכנות. המנוע הזה... אני לא סומך עליו. המנוע הזה יהיה בעתיד גם של ג'יפ. מה שהיום הקומפס, למשל, עם מנוע 1300. 24 וחצי כגם ב... אז ה-1300 יוצא, דילייטד, ייכנס ה-1500 לשירות בתאגיד עבור האיטלקים. כן. אי אפשר יותר מדי, אתה יודע. לראות פה מה קורה. אחד הדברים המעניינים, הרכב הזה מחושמל. אחד הדברים המעניינים שאתה מצפה לקבל במכונית היברידית, זה מנוע חשמלי ומנוע בנזין משודחים. זה לא המקרה. מה פה? המנוע החשמלי לא נמצא כאן, הוא נמצא על ידי תיבת ההילוכים. מתחת לידי תיבת ההילוכים, בתעלה הענקית הזאת, ש...
שם נמצא המנוע החשמלי. הוא מאפשר לי נסיעה חשמלית מלאה לכמה קילומטרים? כן, הוא נותן לך נסיעה חשמלית במהירות של עד 20 קילומטר לשעה בעיר או בפקקים. מה, 2-3 קילומטרים על חשמל נטו. אפשר לאלץ אותו משם? לא, אין לו מצב EV שאתה יכול... אז הוא מרגיש... כי הסוללה שלו היא פיצית. אז הוא מנהל את הנושא הזה לבד? נכון, נכון. אתה יכול לבחור מצב נסיעה, יש לך אפשרות לבחירת מצבי נסיעה, אתה יכול לבחור מצב נסיעה חסכוני, הוא רואה שהמהירות נמוכה, ואז אתה מקבל את זה אוטומטית. יש גם תצוגה בלוח השעונים של כל מערכות האנרגיה, שאתה רואה... תכף נראה את הקנוקיאל. קנוקיאל. איך אני אוהב להגיד את זה? לגלגל את הלשון בעיקר. בוא נלך לטעם מטען רגע, ואז נתחיל למשש. פה אנחנו מקבלים בגרסה הזאת את המטען... חשמלי. חשמלי. זהו. אני אוהב את ה... אם זה היה בשחור עם אנודאי, זה היה... אני לא שאלתי. אתה הסברת מה זה טונאלי? לא, בבקשה. אז זהו, קראת על הבייבי... סטלוויו. סטלוויו. טונאלי, כן, אוקיי, בבקשה, תסביר. סטלוויו זה סטלוויו פס, זה אחד המעברים... פסו דיסטל. נכון, אחד המעברים באלפים האיטלקיים נקרא סטלוויו. והמעבר שמתחתיו בגובה נקרא טונאלה. ולכן קראתי לזה בייבי. נכון, סטל. עכשיו, הוא יותר נמוך ממנו גם בגובה, אתה מבין? נכון, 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 נכון. אני אוהב את ה... איזה מעבר יותר נמוך מהטונאלה? יש עוד אחד ויהיה עוד רכב עם השם הזה. נכון? תזכיר לי. אין לי מושג. יהיה, כנראה. אני חושב ש... אין לי מושג. למרות שהטונאלה לא כזה גבוה. תשמע, צא המטען, מה יש לנו פה מתחת? צמיג 17 אינץ', כן, הוא קטן. אנחנו על 20 אינץ', זה 17, הוא קטן. נכון, הוא קטן. קטן יותר? נכון. בדיוק. אתה יודע, תבבים, הדברים הסטנדרטיים, אין פה איזו סנסציה, יש פה... מה עם המגלשי סקי שלך? כן, אני חייב לגלוש סקי. מה יש לי פה? 12 וולט, שזה נחמד, הדיסי הזה. כן. יפה, זה למשאבות. כל מיני דברים קטנים, מטענים או לא יודע, כל מיני דברים קטנים שאתם צריכים. בוא, אז יש מחיר, בוא נסגור רגע. יש מחיר כאן לצריך לחיצה ארוכה. כמי שנהג במכונית בלי יותר מדי לספר על חדוות הנהיגה וזה, יש איזשהו מחיר שמשלמים על השמשה היחסית קטנה. אגב, אני מת על שהיא יורדת כאן לאיזשהו שפיץ ועולה. מת על זה. והיא לא מרובעת או מלבנית. כן, כן. אוהב את זה מאוד. כנפון או טיפה היו גונבים פה סנטימטר קדימה, זה היה אפילו משדרג. לדעתי לא מספיק. שים לב לפתיחה פה בעוד. לדעתי לא מספיק סנטימטר. המסגרת של החלון נפתחת. עם הדלת, לא רואים את זה הרבה, תסתכל. תסתכל את זה כאן. זה נפתח פה. המחיר, בוא נציץ רגע. מה זה מחיר? מחיר דמים. אתה שאלת וענית, אז אני אחסוך לעצמי את העניין הזה. בדיוק, אני נכנסתי רק להציץ. כמה שימוש של החלון האחורי? אפס. נכון? לא רואים כלום. לא רואים כלום. בטח שאתה מושיב שם מישהו. אני חבר הרדיו, כי הרדיו עושה קשקשקשק. חלונות אחוריים כהים. אה, כנס קצת שני, בוא. חלונות אחוריים כהים. בוא נראה מה יש לי פה. תשמע, אני מזהה פה את השחור שולט. הצבע השחור שולט. זה קצת מבאס. הגיע הזמן שתשחרר. גג פנורמי. עין? בשום גרסה? לא, זאת, אני מזכיר לך. זאת, יש בגרסאות הגבוהות, יהיה גם גג פנורמי. יהיה גג פנורמי? כן, אבל פה זה 30 חתיכות מהפרסט אדישן. שחור! חוט התעמו, תראו מה יש. שחור! אני אומר לך, תשחרר. לא שחרר. תשחרר. לא, לא, לא. חבל, כי... לא, לא, לא. אתה יודע איך זה? זה כמו שהסברתי פעם למישהו על היחס בין החייל לצבא. מה? כן. כשהצבא רוצה משהו מהחייל, הצבא יביא את זה. כשהחייל רוצה משהו מהצבא, הוא יכול לחלום על זה. לא הבנתי. אתה החייל, ואלפא עם הצבא, או תעשיית הרכב היא הצבא. אני עליכם. אתה כל הזמן נלחם וחופר. אני עליכם במעצבים שרוצים רק שחור. הם לא רוצים את השחור, כי על הלבנים, הלכלוך נראה כל הזמן. לא צריך הכל לבן. השינוי של הגוון. צריך נגיעות. לא, השינוי של הגוון. בבקשה, בוא נעלה את זה לסקר, חבר'ה. רוצים קצת בהירות? רגע, אז מה היה במזרטי האחרונה שנסענו למשל? מה היה? קאמל כזה, אתה מקבל את זה בקאמל. קאמל זה כיפי. יפה, קאמל אני מסכים איתך. יפה. גם הם? מה, איכות החומרים, איטליה. איכותי מאוד, אדוק מאוד. אני לא בטוח שזה אור אמיתי. זה לא אור אמיתי. למרות שזה מרגיש, תשמע, זה מתשתש כבר בטירוף.
תבדוק לי את זה רגע. אני חושב שזה אור אמיתי. תבדוק, כי זה מרגיש אמיתי. אם יגידו שלא, זה יפתיע אותי מאוד מאוד מאוד. אני אשאל מישהו. תבדוק שם ככה, אנחנו שומעים אותך גם, אז בלי לקלל אף אחד. כן, כן. פה יש לנו את פתחי מיזוג אוויר. אלעד. הנה. המושבים, הם ריפודי אור מלא. אמיתי. בפרסט אדישן. יהיו גם דברים אחרים בעתיד, אבל זה אור מלא. אוקיי. אז לא טעיתי, לא טעיתי, זה ריפוד, כי זה באמת מרגיש מאוד הדוק ואור, מאוד איכותי. שמעתי אותך הכל, זה מרגיש טוב, זהו, אמרתי לך, אני אופתע אם זה לא, כי זה מאוד מאוד איכותי. עכשיו, אני, אתה יודע, יש לבן אדם חושים, ססטו אלמנטו, איפה החוש השישי שלך? תפתח את החוש ריח, מה אתה מריח? אור אמיתי! כן, זה אור אמיתי. לא, הוא מרגיש, הוא מרגיש כמו אור אמיתי. בוא נגיד שאם יגיעו לסטנדרט הזה עם אור לא אמיתי, אני באמת... יש כאלה שעושים את זה, ראינו במרצדס במקומות כאלה, ואתה יודע, ואם אנחנו שמים אותם מול מרצדס, אז שפו להם. שקע טעינה USB-C טייפ ורגיל, פתחי מיזוג אוויר, אין לי שליטה על הזה, אבל זה מספיק. אין שליטה על הטמפרטורה. אבל זה מעל ומעבר, אני מרוצה. לפתוח ולסגור. אין נחמד אם היה קירור חימום למושבים מאחורה דווקא, בגלל שהם מושבי אור. חימום אני לא אוהב מאחורה. אבל לא נהיה זה. חימום אני לא אוהב מאחורה. כן. וואו. אתה יודע, יש דברים שאתה מרשה לי לעשות כשאני בחול לבד. זה מסוג הדברים שלו. יש איזשהו... לראות אם הדבר הזה מתקפל. החומר הזה כאן הוא מגניב להלאה, כי אני לא רוצה לשרוט, אבל שימו לב לחספוס. זה פלסטיק הזה באיזה... לא, תיגע בו. כן, כן. הוא מחוספס נורא. גימור מחוספס כזה. נכון. ככל שיורדים למטה, למעלה זה פלסטיק... רגיל. אנחנו אומרים אצלנו פשאלה. רגיל. כשיורדים לכאן, כבר זה נעים. אתה זוכר את הצליל הזה? זה נעים מאוד. יש מקומות שאם אתה עושה את הצליל הזה עם הציפורניים על הפלסטיק... אני לא רוצה לשרוט את זה. לא, אתה לא תשרוט. אם אתה עושה את הציפורניים עם הציפורניים בעדינות, יש כאלה אנשים מקבלים צמרמורת וזה... כן, נורא. יורד למטה אור, גם כאן זה אור, גם אור אמיתי. פה עוד פלסטיק, שטח חיסון, בקבוק חצי ליטר, ובזה סיימנו. מה שקצת הייתי שמח לראות... צפוף לך? שבתי הרמקולים, במקום מפלסטיק, היו מכסוף כזה, כן, כי זה הרמן קרדון. אם זה היה הצבע פה, זה היה מושלם. יותר יפה, נכון. זה היה טיפה, נותן לי את הצבע בתוך תא הנוסעים פה. באמת, זה משחק עם גוון. שחור משחור, אלוהים אדירים. תראה, לכל נוסע, יש איזו גומחה כזאת מעל הראש. כן. כאן, אתה יכול לראות את זה. מרווח ראש טוב מפה, אני רואה. מרווח ראש טוב מאוד. רצפה לא שטוחה לגמרי, אבל חצי שטוחה, זה קטגוריה חדשה, כפיר. זה לא גבעת חלפון, זה תל חלפון. תל. אוקיי? תלון. או דיונת חלפון, או דיונה קטנה כזאת. אפשר? אתה רוצה לתרוק? כן. יאללה. וואו. תשמע, זה איזו נקודה תורפה מעניינת, כל הגומיות כאן. לכל אלה שמנסים להיכנס ולא שמים לשפיץ הזה. כן. אחלה טריקה. אגב, בהרבה מאוד מכוניות, בועז, שהסברתי, אני לא זוכר... שרתי פה עוד מאחורה, אני יכול לבוא גדיר? לא, תבוא, תבוא, בטח. אני לא זוכר איזה מכונית זו הייתה האחרונה, בועז, שדיברתי על זה שהקו חלונות הוא בקו אחד עם הקורה B, או יותר נכון עם ה... סתכלו, כאן יש מדרגה. יש מכוניות שהחלון הוא בעצם בקו אחד, מה שיוצר מראה הרבה יותר סליקי. פה זה לא, אבל זה חשוב, זה לא צריך להיות אגב במקרה הזה, אבל שתבינו את ההבדלים במהות בין זה. זוכר את ההוא מהדלת? כן, כן, בטח, תן. הנה, דוגמה לרמקולים, אתה רואה את הטוויטרים פה? כן. שהם בכיסא אלומיניום? פה הפלסטיק הוא אותו דבר כמו מקדים, מאחורה קצת. השקעתם באור, פינקתם. פה, חומרים מיוחדים מאוד. אז למה לא להביא לי את זה לפה? לא יודע. אולי בגרסה הבחירה זה יהיה. יכול להיות. אבל כרגע אני עובד עם מה שיש. כאן גם אור, גם החומר המקסים הזה, גם כמו שאמרת, הרמקול וזה, אם היה כאן, זה היה באמת מרים, ספי דלת אלפא רומאו. זה היה גם מרים אם הם היו מהירים. אני לא חושב שהם מהירים. הם לא מהירים. הם לא מהירים. הם לא מהירים. מושבים חשמליים. שני מושבים חשמליים, וזה יפה. חיפוי פה היה נחמד בו, אז אם היה חיפוי מסוים על הבורק שסגור. דבר איתי על מה שכן נחמד, לא מה אם היה. לא, בסדר. שב. תשמע, תראה איזה יופי.
האלפה רומאו. אם היה בצבע אחר, גם היה נחמד. האומנ... אני אולי מתקטנן. האורמנטיקה הזאת, כן. אם היה תפרים ירוקים, היה נחמד. אמת? אם הכל היה מושלם כמו שאתה רוצה, לא, מה, לא עושה מושלם. מה היה עושה דוד? הנה, קח אותך, עזוב אותי מדוד עכשיו. לך לדוד, תעשה את זה באדום. אם זה היה בירוק, זה היה מדהים. זה בירוק. אבל... זה בירוק. בדיוק. אבל, שים לב, זה קפיצה. זה קפיצה, ואתה רואה את הירוק פה, אני אכבה את הפנס שלי רגע. ירוק. עכשיו, זה הירוק הזה נכנס לכל האורך הזה, אני לא יודע אם אתם רואים, אני אנסה פה. כן, רואים את זה. ויש עוד משהו שאתה לא יכול לראות, סגור את הדלת. עוד משהו שאתה לא יכול לראות. שהטבעות, תסתכל, הן מוארות. הן מוארות, אתה רואה, אפשר לראות בקטנה. נכון. בלילה זה הצגה שלמה. נכון, הצגה יפה מאוד, יש פה כמה גוונים שאתה יכול לבחור. זה טוב. אדום, ירוק, כחול, כאילו זה... זה נפלא. עוד רמקול. פה הפלסטיק כבר קשיח, אבל הוא עמוק בפנים, אף אחד לא שם לב. לא, צריך להבין למה. כי בסוף זה הפלסטיק שפוגש הכי הרבה את השמש. נכון. זה שנמצא שם בקצה. כן. ואם הוא... התחיל לשנות מהתכונות שלו, זה לא טוב. בוא, אז מה זה? זה חומר שאני מאוד אוהב, ואני לא נתקלתי בו בהרבה דברים. זה... אני לא יודע מה זה. סוג של פלסטיק קשוח באיזשהו ציפוי. לא, לא קשוח, זה משהו פה נעים כזה. ציפוי של חצי קשה, חצי רך כזה. לא, אבל... לא יודע, זה חומר למגע? הוא נעים בטירוף. זה זמש, זה סוג של זמש כזה. לא חושב שזה זמש, אבל לא משנה. גם פה, זה לא מחוספס, וזה מורכב בין יונה, חבל לכם על הזמן. מורכב לעילה. כן, גם פה מורכב טוב. אנחנו רואים את החומר הזה גם נמצא פה. הנה, עשיתי חומר. אל תגרד יותר מדי. אתה יודע כמו מה זה נשמע? כמו מסורית. כן, אבל אל תגרד יותר מדי, למרות שזה לא מזיק למכונית. מה זה המקל הזה פה? איפה? לא יודע למה, לא יודע למה. אם יש איזושהי ביקורת, שאני רוצה להגיד, הנה, נפתח המעבר. אוי, נהדר. אם יש איזושהי ביקורת שאני רוצה להגיד לאנשי אלפה רומאו, אתה יכול לסגור את הדלת. זה שלפעמים, זה לא רק היער, וזה גם יותר מהדובים. כאילו, יש פה מלא. זה עשיר בכל כך הרבה דברים. מהתנאה על ההגה, פקדים על ההגה. רגע, לא עוד. לא הבנתי את הדובים. שמרוב דובים לא רואים את היער. אוקיי. אז פה גם מרוב הוא יער ואתה לא רואה את היער, לא רק מרוב דובים אתה לא רואה את היער. אוקיי. זה המון, זה המון. יש פה המון. ולמה אני מציין את זה? למה אתה מציין את זה? כי בעולם החדש של המכוניות, כולם הולכים אל המינימליסטי. כן. אל המולטי-טאץ' בטן. אתה זוכר מה היה לנו למשל, שמאוד אהבת בקיה. אין פה הרבה כפתורים. מה זה? המיזוג אוויר. לא. כל זה מיזוג. הכל על מיזוג אוויר. רק מיזוג אוויר זה זה. לא מתלונן על זה. לא, בסדר, תחיה עם זה. מיזוג אוויר וטמפרטורה, תסתכל בעיני. אבל איפה הווליום? אם כבר הלכתם על אלה, תשאירו איזה כפתור ווליום. אה, הוא פה. חוסר סדר. נכון, היית עוד. לא, זה עניין של... כפיר, חוסר סדר. חוסר סדר. מאחורה שהוא מתחבא פה. האיטלקים המציאו. את החוסר סדר. לא, גם. האיטלקים המציאו שבמדף של הפסטה יש גם את הרוטב. הבנתי. ואת הבלסמי. פה המדף של הפסטה, זה, אבל הרוטב נמצאים פה. עוד דבר, טלפון, תסתכל על זה. טעינה אלחוטית כאן בזווית מעניינת, שדי מזמינה להסתכל על הטלפון. נכון. זה המצב, לא מבקר, לא אומר. נכון, אבל תסתכל, אני רוצה להכניס את הטלפון. הבנתי אותך. קודם כל אני נתקל בזה. עכשיו, ככה, ותראה במה זה נתקל לי. איי. אז אתה צריך ממש להנדס את זה. או לשלוף את זה. לא, לא, זה לא אמור להיות ככה. אני יודע, אבל זה מה שקורה. אבל זה מה שקורה. תסתכל, אני רוצה להוציא אותו, לא יכול. כן, זה לא נעים. הטלפון שלי עוד קטן משלך. כן, שלי מפלצת. אתה לא... הקריידל טוב לטלפון שלך, אבל להכניס אותו יהיה עוד יותר מאתגר. לא, זה עונש. ולשלוף אותו צריך פה באיזה טכניקה, כי מפה הוא נוגע. אתה איש של טכניקות. בקיצור, זה לא יצא להם מושלם כמו שהם רצו. בוא נמשיך. Okay. שני שיקי טעינה פה, זה נחמד מאוד, שיקוף אמרנו. שלישי פה, זה גם נחמד. שלישי פה, ידית הילוכים, קצת פיאנו בלק, דגל איטליה כאן, חיישני חנייה, בעלי עמד חשמלי, ווליום. מה יש לנו כאן? מה עם זה? רגע, בובי. רגע, מתוקי שלי, רגע. תפתח לי פה, יש פה משהו? כן. איזה טעון, אין בו כלום? זה יותר צינוק. האמת שאם היה מקרר קטן, זה היה מגניב. לא משנה. באמת, קטן, לבקבוק. למה? לבקבוק. יש, קדילק, לא משנה. לבקבוק. כי האמריקאים... אבל לבקבוקון. מים, אחד, לא עכשיו מקרר סייד ביי סייד. שיעבירו לי את הווליום... לא, לא, זאת לא תלונה לגיטימית. שיעבירו לי את הווליום לפה, אז אני בטח שלך. היא לא תלונה לגיטימית. לא מדובר בתלונה לגיטימית.
סתם בקשה אולי... במשהו מעבר, כן. כן, משהו מעבר. יש לנו פולש. כן, פולש, פולש, פולש. מסך 10-25, מסך 12-25, הקנוקיאלך. הקנוקיאלך, אתה רואה את ה... תסביר של כל הצורה הזאת של ה... כל הצורה הזאת... נכון. של לוח השעונים... שמתכתבת עם לוח השעונים הישן של אלפא רומאו. נכון. של שני עיגולים. אני אצטרך... דלת אחורית פתוחה, זה נכון. רגע, אני אבקש מהם פה. אבל... הדלת האחורית, אפשר לסגור רגע? תסתכל, מה קרה פה? הדלת האחורית. פה, תתרוק לנו, כי זה מופיע לנו על המסך. אוקיי. תודה, תסתכל. אתה רואה את הקנוקיאלה? את שני השעונים? כן. יפה, מד הסלט ומד המהירות. עכשיו תסתכל שמאלה למטה, כפי שאתה רואה את ארבעת הברנשים עם החגורות האדומות, מה אתה רואה מתחת? אתה רואה כאילו מד מהירות, מד קילומטרז, סליחה, של פעם. נכון, שמסתובב כזה, איזה מגניב. אלה שהיו התחמנים, מאפסים אותו אחורה כשמוכרים את האוטו. בועז מדבר על זה. נכון, עכשיו זה דיגיטלי, כפיר. כן, כן. זה דיגיטלי. אבל הוא משתנה אנלוגית. הוא קופץ ככה, כמו האנלוגי של הפעם. כן. וזה איזה סנס כזה יפה של מה שהיה פעם בעבר, וזה חימם לי את הלב. כן. ניווט בתוך זה, אני לא בטוח שהוא יעבוד, אבל אני יכול להגיד את המסכים. לא, הוא יעבוד. הוא יעבוד, אבל בלי דיווחים, ויהיה מפה סולידית, צריך לצלול, אבל ישראלים מאוד אוהבים את השיקוף. בוא לא ניכנס לזה עכשיו, אנחנו נעשה את זה במבחן. פאדל שיפטינג, יהיה לנו ולוג, תראה, חרבות. מצפן, כל מיני דברים מעניינים שיש כאן. חרבות. חרבות פלוס מינוס, ככה אי אפשר להתבלבל, רואים אותם. מאיפה זה בא? מהמזרטים, מפרארי. כן, זה חתיכת סכין. זה חתיכת להב אימתנית. DNA, דבר אליי. כן, הבוחר הקלאסי של אלפא רומאו, מצב A, זה המצב החסכוני. תזיז קצת היד, כן. הנה, אתה רואה? כן, כן, רגע. מצב חסכוני. כן. מעבירים למצב N, זה המצב הנורמלי, התאורה הופכת לכחלחלה. כן. אוקיי? ומצב D. שזה המצב הדינמי. דינמי. אוקיי? דינמי. כן, זה לא גרמניה, זה סגל דינמי. אסור לדבר על הנהיגה של על הביצועים של המכונית הזאת. אבל כנסו למבחן שעשינו. אבל כנסו למבחן ותגלו שמצב D הוא המועדף. הוא המועדף. המחיר שלו הוא בדלק. צריכת דלק כאן, המוצרת שלהם... כאן נמצא המנוע החשמלי, זוכר שאתה פרט לך בחוץ? כן, כן, כן. כאן יש מנוע חשמלי. צריכת הדלק המוצרת שלהם, הם טוענים 1:16. אנחנו לא יכולים להגיד כמה במבחן, אבל בסדר. אבל הם טוענים 1:6. אנחנו נגיד שהיינו באותה שכונה. אוקיי. זה נורא תלוי איך אתה פה עם החורה. היינו באותה עיר. כן. לא שכונה, אותה עיר. אותה עיר. בסדר. זה נראה לי שמספיק בשלב הזה. אגב, סטארט סטופ מגיע לפה, כפתור התנעה, שזה נחמד מאוד מאוד אלפיסטי. כל הבטיחות האקטיבית מכאן. נכון. כל הטלפון הווליום מכאן, מסכים מכאן. זה אנחנו מכירים. קצת לדעתי כפתורים טיפה מיושנים. הם קטנטנים. האייקונים עצמם, טיפה של אולד סקול. ההגה מאור, פה יש לנו את החספוס הזה, לנהיגה קצת יותר דינמית, חתוך למטה קצת, כיפי. יכל להיות פה איזה טונלוש או משהו, אבל עזוב להתקטנן, אנחנו לא מתקטננים. מקבל פה טונלוש. נכון. שים לב, חימום למושבים ולהגה, כמו שרצית, כפיר, מקדימה. כן. אוקיי? בוא... לא הזכירו מילה את כל ה-NFT, את כל נושא הטכנולוגיה של ה-NFT. נכון, היא הראשונה לקבל את ה... אבל יש לה את זה, אנחנו מדברים על U-Connect, על התקשורת בחבילת מערכת ההפעלה U-Connect, כן. החדישה ביותר שלהם. בוא נסביר, ה-NFT זה בעצם תעודת זהות למכונית. טכנולוגית של טכנולוגית, המכונית. טכנולוגית, זה אומר מתי טיפולים, כמה, בן אדם שקונה את המכונית יכול, לא צריך לקבל סיפורים ממישהו. קבל פה ספר היסטוריה מלא. להיות, הכל פה מתועד, באמת. וזה שקיפות, וזה באמת, אחלה. באמת. אנחנו בעד, אי אפשר לרמות. בוא נסכם על הכחולה. כי באמת עוד שנייה מגרשים. עוד שנייה מגרשים, אבל אנחנו נגנוב להם את האוטו ונלך, מה אכפת לך, בואו. אתה מונע, בוא תדמין, אבל נראה לי עוד שנייה כולם פה נרדמים מגז. אתה תראה איפה אתה מחפש את הכפתור. הולכים לכחולה. בדיוק, החוסר סדר הזה. רוץ לכחולה. רוץ בין סוסים. רוץ. בין ערים ובין... תראה, הכל פה מתקפל. זה בדיוק, בתוך זה... אבל אתם יכולים לבוא לראות... עוברים דירה בקיץ כולם, אתה מבין? כאילו... תקשיב, הם עשו פה רגע, אולי בזה עשו אירוע שקע יפהפה, היה פה באמת ערב. ערב יפה מיוחד. כן. בוא, אז על הרקע של אגב, הנה, אתה רואה את הקליפר עם ה... זה אגב... ברקסים... מזרנו בלו. ברקס קדמי, הדיסקים, הם לא כאלה גדולים, דעתי 315, פה 220, 20 ומשהו. די קטן, אבל סבבוש. עם עוצמה של 130 כוחות סוס. כן. אין לך פה איזה עוצמות בלימה שאתה צריך לשים פה, אתה יודע, את החיים כדי שהדבר הזה יקרה. סכם לי את האוטו. קודם כל, ברוכה הבאה, אלפא רומאו טונאלי. מתחרות. הרבה דיבורים.
כל ה-SUV פרימיום, X1 והמשפחה. X1 של BMW, Q3 של אאודי למשל, XC40 של וולבו, מרצדס GLA. איפה במחירים אגב? אני לא סגור מבחינת המחירים בזה, אבל היא מחיר תחרותי? גרסת הכניסה? די תחרותי לדעתי. כשאתה מסתכל, הם עשו עבודה כנראה הרבה יותר משמעותית ממה שאני יודע לעשות. אז הם מסתכלו על כל המתחרים, הם באו בסוף, אז היה להם קל לראות כמה אחרים מכרו ומה המחירים שלהם, ואז לדעת איפה לשים את המחיר מול היצרן. כן. ועדיין לקבל מחיר טוב. אם אתה שואל אותי עכשיו אמיתי... כמי שנהג גם באיטליה וגם בישראל. אם אתה שואל אותי עכשיו אמיתי, כמי שנהג על האוטו זה באיטליה וישראל, וספציפית על הגרסה הזאת, אני הייתי חוטף אותה אישית. כן. למה? היא נדירה. היא קטנה לך. זאת, לא, הספציפית הזאת. הזאת, היא נדירה. לדעתי היא מחטפות די מהר, 30-40 האלה. בדיוק, 30 חתירות האלה יהיו נדירות. נכון. אין בה עדיין, לפי הנתונים היבשים, את העוצמות, אבל יש בה את העיצוב ויש בה את הטכנולוגיה. יש בה את הנראות ואת הנוכחות. גם 130 כוח, אני יודע שזה נשמע מעט, אבל שאוטו קטן זה די מאוזן. יש לזה את היתרונות שלו. לא חסר לכוח, אבל אתה מרגיש שאתה רוצה, טוב, בוא נשמור משהו לזה. כן, הנסיעה שלי הייתה לרמת הגולן, אז בדקתי אותה בעליות, עשיתי שם, נתתי לה לעבוד. תראה, אני פוגש אותה פעם ראשונה פנים אל פנים. אתה חשבת שהיא קטנה יותר, נכון? אני לגמרי חושב שהיא בייבי סטלביו. אני חושב שזה מחמאה, כי את הסטלביו אני מאוד מאוד אוהב. ואגב, לא אהבתי אותה תמיד את הסטלביו, היה לנו איזשהו... משהו לא התחבר לי בסטלביו, ויום אחד אני חושב שלקחנו מבחן, משהו שם... אייל שינה לך את המחשבה. לא, אף אחד לא שינה, זה משהו קרה שפתאום אמרתי, רגע, מה פספסתי? והתאהבות מחדש. בוא תראה מה פספסת, בוא תראה. אז הסטלביו, התונה לכאן, בהחלט מכונית טובה, ראויה, יפה. אלפה רומאו ב-DNA שלה, נקרא לזה ככה, בעת המודרנית לפחות. וזהו, אתם מוזמנים לקפוץ לאולם, לראות, וזהו. היא פותחת שער חדש לעולמות של אלפא. נכון, זה מס פרוד, זה כבר כמויות יותר גדולות. לא, גם עם הרבה דגמים שיגיעו בהמשך. נכון, דיברנו על זה. לא כדי לפתוח את זה, ולכן אני אומר, יש לה משימה. משימה? מהמקום הזה, כמי שמתחילה את המטמורפוזה, יש לה משימה. אוהב להשתמש במילה הזו, מטמורפוזי. מטמורפוזי, באיטלקית, מטמורפוזי. תודה רבה שצפיתם. עוד שנייה, בועז גם מקלפים אותו, מפרקים אותו. מפרקים אותי ומעמיסים אותי. מעמיסים אותך. ושולחים אותי. אנחנו נתראה בבלוג הבא. תודה רבה שצפיתם.